הקול הזה מגיע אליכם מטורקיה. שבת שלום. אני מוחמד טארק. ברוכים הבאים לפרק הרביעי שלנו בפלטפורמה הזאת. בכל יום שבת, כצוות קול טורקיה, נסקר את החדשות החשובות ביותר מהתקשורת הטורקית. אנחנו מקווים שתהנו ועקבו אחרי החדשות של טורקיה. בואו נתחיל. עירית מטרופולין איסטנבול הצהירה על עבודות הקירות. הסיבה היחידה היא הסכונית יותר. שר הבריאות של טורקיה ישמיע הצהרות חשובות על המספרים ב-15 באוקטובר. אבל שר הבריאות לא הצהיר. בעיר סינופ תרגילי S-400 החלו. ראש מחלקת תקשורת לנשיאות פחרדין אלטון ניהל שיחת טלפון עם סגן נשיאה אזרבייג'אן על ארמניה. שר החוץ הטורקי מבלוט צ'אושולו הגיב בחריפות לדבריו של שרת החוץ השבדי על סוריה. האורות דולקים. זו הייתה החדשות החשובות ביותר של השבוע. שיעורים פנים אל פנים התחילו באוניברסיטות בהקדם האפשרי. סגן איסטנבול מרקר אסיין נפטר. ערב הסעודית ממשיכה להחרים מוצרים טורקיים. המשחק בין טורקיה וסרביה הסתיים בתיקו 2-2.